המציג הבא שלנו הוא מתן יחזקאל, דוקטורנט של איזה חבר סגל מעצבן שהוא במקרה הצ'יר של הסשן הזה. שלום לכולם, אני מתן יחזקאל, אני דוקטורנט במעבדה של דן, והיום אני הולך לדבר איתכם על אנליזה מקיפה שביצענו במעבדה שלנו לגבי הבטיחות של הבוסטרים של הקורונה. אז באמת לפני כמה שבועות הוא מכריז שהארגון הבריאות העולמי הכריז שהחלק של הפנדמיה של הקורונה נגמר, אבל עדיין אנחנו יודעים שבשביל אנשים מעל גיל 60 ואנשים ב עם מחלות רקע, הקורונה מהווה סיכון בריאותי משמעותי, ולכן אנחנו רואים ברחבי העולם שהמדיניות היא מדברת על לתת בוסטרים לאנשים בסיכון כל תקופה. בפועל אבל מה שאנחנו רואים אם אנחנו מסתכלים על הנתונים זה שיש ירידה באחוזי מתחסנים, והסיבה לזה זה בעצם החשש של אנשים מללכת ולהתחסן, שארגון הבריאות העולמי בעצם הכריז על זה כאחד מ10 הסיכונים המשמעותיים ביותר לבריאות העולמית, ובאמת גם מחקרים מראים שהמוטיב המרכזי מאחורי אותה הססנות היא חששות מאחורי החיסון עצמו, מהבטיחות של החיסון ולאו דווקא מהאפקטיביות של החיסון. ואם אנחנו מסתכלים על יום על קליניקל טריאלס ואיך הם בודקים את הבטיחות של החיסון, אנחנו רואים שהם מתבססים בעיקר על שאלה אחת, שהם שואלים את הנסנים שלהם איך אתם מרגישים. אבל עם כל ההתקדמות הטכנולוגית שיש לנו היום, האם זה הגיוני שככה אנחנו בעצם מעריכים את הבטיחות של החיסון? אז מה שאנחנו רוצים להציע זה איזושהי אנליזה יותר מקיפה לגבי הבטיחות של החיסון שבודקת אותה מכמה אספקטים, מהאספקטים של הפציינט, של הבן אדם שמקבל את החיסון, מהאספקט של הפיזיולוגיה שלו, וגם מה הרשומות הרפואיות שלו אומרות. אז נתחיל לדבר על הפציינטים עצמם. אז במעבדה שלנו אנחנו מריצים ניסוי פרוספקטיבי עם 5,000 נסיינים שנמרח על פני שנתיים. כל נסיין מקבל בעצם שעון חכם, שהשעון בעצם עוקב אחרי המדדים הפיזיולוגיים שלו בצורה רציפה, הדופק שלו, ה-HRV שלו, החמצן בדם, הפעילות הספורטיבית שלו, אפיזודות של שינה, והנסיינים האלה גם צריכים למלא שאלוני בריאות באופן יומי לגבי המצב רוח שלהם, הסטרס, הסימפטומים שהם חווים, איכות השינה שלהם. ובעצם מה שעשינו, אנחנו לקחנו את הנסיינים שלנו בניסוי שקיבלו גם את הבוסטר הראשון וגם את הבוסטר השני, ובדקנו דיווחים של ריאקציות לחיסון לאחר קבלה המנה הראשונה והמנה השנייה. בגדול אנחנו רואים שרוב הנסיינים שלנו שקיבלו את שני מנות החיסון דיווחו שלא היה להם איזשהו סיסטמטיק ריאקשן לחיסון, ובנוסף עלה גם איזשהו חשש מעצם העובדה שאנחנו נותנים הרבה בוסטרים, אז אולי יש איזשהו אפקט מצטבר. ואנחנו רואים פה מהגרף הזה שלא, אנחנו רואים בעצם שהריאקשן אחרי המנה השנייה הייתה דומה לריאקשן שדווחה לאחר המנה הראשונה. אז מבחינת הנסיינים שלנו אנחנו רואים שהדיווחים שלהם שדווקא די תומכים בבטיחות של החיסון. ועכשיו אנחנו רוצים לראות מה הפיזיולוגיה שלהם אומרת, ולטובת זה אנחנו ניצלנו את אותה מידה של נסיינים שקיבלו את המנות חיסון במהלך המחקר. וספציפית מה שעשינו, אנחנו הסתכלנו על רמות המדדים שלהם, לדוגמה heart rate ו-heart rate variability שלהם אחרי החיסון, והשווינו את זה לרמות הבסיס שלהם בתקופה שלפני החיסון. אז מה שאתם יכולים לראות משני הגרפים העליונים, שבעצם בשלושה ימים אחרי החיסון הייתה עלייה חדה גם בדופק וגם ב-heart rate variability, אבל בפועל לאחר 6 ימים כל המדדים חזרו לערכי הבסיס שלהם, לערכי הנורמה שלהם ללפני החיסון.
בנוסף לזה, אם אתם תסתכלו על הבוקס פלוטים, רצינו להשוות בין התקופה הפיזיולוגית של האנשים לאחר המנה הבוסטר השני, לעומת התגובה של האנשים הפיזיולוגית לאחר הבוסטר הראשון, וראינו שמבחינה סטטיסטית אין הבדל. ובעבודה אחרת שביצענו במעבדה, רצינו לראות האם יש איזשהו קשר בין החומרה של של הריאקשן שאנשים מדווחים לנו לתגובה הפיזיולוגית שלהם. אז אנחנו רואים שכן יש קורלציה בין מה שמדווחים לנו לתגובה הפיזיולוגית. כן חשוב לי לציין שגם אם אנחנו מסתכלים על אנשים שדיווחו על איזושהי ריאקציה חמורה לחיסון, עדיין מבחינת התגובה הפיזיולוגית שלהם, שדיברנו עם קלינאים, הם אמרו שהעלייה הזאת היא לא נחשבת קלינית. אבל מה שעוד יותר מעניין זה לראות שבאנשים שאמרו לנו, בנסנים שאמרו לנו, אנחנו לא מרגישים כלום, אין לנו שום סימפטום לאחר החיסון, אנחנו כן רואים שינויים במדדים הפיזיולוגיים שלהם. ובאמת נשאלת השאלה, מה זה אומר? אז תראו, אנחנו כן יודעים להגיד שכל השונים החכמים הם הרבה יותר רגישים מאיתנו, אבל אנחנו לא באמת יודעים להגיד בעצם מה המשמעות של אותו שינוי פיזיולוגי זמני שאנחנו רואים. מה שכן אפשר להגיד, שאולי אפשר לנצל את אותם שעונים חכמים בשלבים הראשונים של clinical trials ולתת אותם לנסנים על מנת לנסות לזהות איזה שהם תופעות לוואי נדירות בעקבות החיסון. ובאמת מבחינת הג'ורנלים הרפואיים הייתה התעניינות באותה גישה שמסתכלת על הריאקציה הפיזיולוגית של אנשים בצורה אובייקטיבית וממושכת. אז דיברנו בעצם מה הנסיין אמר, מה הפיזיולוגיה שלו אומרת. עכשיו בוא נראה מה הרשומות הרפואיות שלו אומרות. אז אנחנו לקחנו את הדאטה של מבוטחי כללית, שהיא בעצם קופת החולים הגדולה ביותר בארץ, והסתכלנו על אנשים מעל גיל 12 שהם בסיכון מוגבר לסיבוכים מקורונה. בפועל מה שעניין אותנו זה להסתכל על אשפוזים או על הסיכון לאשפוז לאחר חיסון, אשר נגרם מאחד מתוך רשימה של 29 אירועים שהראו בעבר שיכולים להיות קשורים לחיסון. אז השיטה שבה הערכנו את אותו סיכון זה בעצם סלף קונטרול. בעצם אנחנו מסתכלים על כל נסיין, אנחנו מסתכלים על פרק זמן של ה-28 יום אחרי החיסון ומשווים את זה ל-28 יום לפני החיסון, שאנחנו לוקחים בחשבון באפר של 7 ימים. בפועל מה שראינו, שמבחינת אשפוזים שהם לא כתוצאה מקורונה, לא ראינו עלייה בסיכון לאשפוז באיזושהי מנה גם אחרי הבוסטר הראשון, הבוסטר השני ואפילו הבוסטר הביוולנטי. גם שהסתכלנו על אשפוזים שהם קרדיו-וסקולר, גם לא ראינו איזושהי עלייה בסיכון, ובמיוחד גם לא באירועי שבץ לאחר הביוולנט. מה שכן ראינו עלייה מאוד נדירה בסיכון של אשפוזים למיוקרדיטיס. אבל חשוב לי לציין שאם אנחנו מסתכלים על אותה אוכלוסייה בסיכון, הסיכון שלה, זאת אומרת לפתח מחלה קשה מקורונה, הוא הרבה יותר מוגבר מאשר הסיכון כתוצאה למיוקרדיטיס, לאשפוזי מיוקרדיטיס כתוצאה מהחיסון. כלומר הבנפיט של החיסון הוא הרבה יותר משמעותי מאותו סיכון למיוקרדיטיס. ואם נסכם, אז באמת הברכה של של הפנדמיה הזאת הייתה החיסונים בסופו של דבר, אבל עדיין היו חששות שעלו, ומה שהכי חשוב זה בעצם האמון של האנשים במערכת. אז אנחנו מקווים שבאמת אנליזה כזו מקיפה תגביר את האמון של האנשים במערכת. אתם יודעים, בעברית גם יש לנו מושג לך תוכיח שאין לך אחות. אז כאן מבחינת החיסון אנחנו באמת ראינו שאין לך אחות. תודה רבה.
תודה רבה מתן. מתן דיבר על ברכות, הברכה הכי טובה שיש לך בתור מנחה זה שיש לך דוקטורנט שמפרסם 10 מאמרים בז'ורנלים הכי טובים ברפואה, אז זה מצד שלי. שאלות? שעון חכם נותן יותר נתונים מאשר לחץ חמצן דופק, כלומר הגרפים שהראית. כן. עכשיו אתם חילצתם אבל את כל הנתונים, כלומר נגיד היה את הפיק בפלס, שאגב זה לא יודע מה אמרו לך רופאים, זה טבעי כי יש תגובה חיסונית, נכון, יש עלייה נכון, דופק. נכון, כולם אמרו לנו שזה טבעי, לא, אבל מבחינה אומר, קלינית אבל אין לזה משמעות. אבל כל הדברים ששעון מודד, כן. ולא יודע, צעדים ביום או דברים כאלה, אם אתה עכשיו מסתכל עליהם ומשווה את הדברים שהם כן health related, האם אתה רואה, כי בגדול מה שראית זה שאין הבדל בין חיסון ראשון לשני, כלומר היה פה עלייה בפלס, היה פה עלייה בפלס. נכון, וחזרה. לא, עלייה וירידה חזרה, נכון. אבל הייתה עלייה. אבל אני אומר, אבל מבחינת כל הדברים שהם לא health related, האם הם בעצם... כן, אז מבחינת אחוז החמצן בדם אנחנו עשינו בדיקה של זה אחרי הבוסטר הראשון ואנחנו לא ראינו הבדל. כלומר זה נשמר על אותם רמות, וזה מעיד שהמערכת שלנו בעצם תקינה, כי זה הדבר הכי חשוב, החמצון בדם. מבחינת צעדים, אנחנו כן ראינו ירידה בצעדים, אבל שוב פעם זה יכול לנבוע בגלל זה שאתה יודע, אנשים בסופו של דבר אחרי שמקבלים חיסון אולי הם יותר חוששים אז הם פחות מסתובבים, וזה מבחינת המדדים שהם לא health related. כן, אני אגיד ככה ממש בקצרה בהקשר הזה, זה שגם עקבנו אחרי אנשים שנדבקו והסתכלנו על המדדים ופתאום ראינו שאחרי 10 ימים מהרגע שבו הבן אדם היה חיובי יש איזה ספייק מסוים גם בהארט רייט, גם בצעדים, בעוד כל מיני מדדים, והתחלנו לחשוב רגע בטח יש באג בדרך שבה עשינו את האנליזה וכן הלאה, והשורה התחתונה היא לא, מה היה אחרי 10 ימים? אוקיי? אפשר לצאת, נכון? הרי אנשים היו באיזה קוורנטין מסוים. הדברים האלה כמובן מאוד מאוד משפיעים. זהו, אז רצינו למצוא פה לזהות קורונה, אבל האמת שגם זיהינו רוויזיון, זיהינו משחק מונדיאל, זיהינו חיסונים, זיהינו מלחמה, זיהינו סטרס שקורה בסגר כללי ועוד הרבה דברים מעניינים. טוב, אז תודה רבה למתן.